ולא נראה לי שמישהו פה בכלל הבין שאם אני פה אז כבר בא לי להרוס לכולם את החיים. אני חזרתי, רגע מתי כבר הלכתי? הנוכחות שלי נצחית בגלל הרושם שהשארתי. דיברתי על איך שהגורל תמיד נלחם בי, לא נכנעתי בשום מחיר, לא התמסחרתי. על שלי תמיד אמרתי למה שתבוא בפוזה, יא כלב שכחו אותך אתה כמו מנדוזה. מה? זאת סדרה מצוירת, אתה לא זוכר כי אצלך המוח הוא סוג של יבלת. מצייר על הגוף שלך מבוך עם הצ'טה, ואחרי זה מנסה לפתור את זה עם ברטה. אתה זגוב שחושב שמוחאים לו כפיים, זה לא עושה אותך מלך אם יש לך כתר בשיניים. בהסתר פה ולא נראה לי שמישהו פה בכלל הבין שאם אני פה אז כבר בא לי להרוס לכולם את החיים. תגיד איזה גנים אתה חושב שקיבלתי? קראו לי רומני כי תמיד אני גנבתי, קראו לי תימני כי אף פעם לא חילקתי, קראו לי ערבי בגלל השם אז התפוצצתי מעצבים. אז קראו לי מרוקאי, קראו לי בקסטר, הם חשבו אמריקאי אבל אני המאסטר. אולי גדלתי ביוון, אני רוצה להיות עיראקי, לא גודל לי הזכר.